מדי שבוע בקיץ האחרון עיריית חדרה קיימה אירועי לילה יוצא דופן לנוער בכיכר הפיאצה בעיר. כל יום חמישי קיץ חם בפיאצה, בעצם פעילות של נוער שמבטאת את כל מה שהנוער בעיר הזו אוהב. מוזיקה, ריקודים, הרבה דברים שמחים וטובים, ועל הדרך מכניסים להם גם ככה כערכים שאנחנו מאמינים בהם כעירייה וכאגף רווחה. כל ימי חמישי שגעת, משהו חדש. פעילויות היו מגוונות מציורי גרפיטי, מסיבת רחוב, משחקי שולחן ואפילו משחקי מולטימדיה לרווחת בני הנוער בעיר. כל יום חמישי בשיתוף אגף הרווחה, יחידת האיתור, מחלקת הנוער, מקיימת אירועים לנוער בפיאצה, בשיתוף החיילים של פרק משימה שבאו לעיר, והם בעצם עושים המון פעילויות. במקום שהחופש יתבזבז סתם, במקום לשבת ביד לבנים בפיאצה סתם, יש לנו את האירועים האלה שזה ממש כיף. בעיריית חדרה ראו את הצורך למענה לבני נוער בתקופת הקיץ, לספק מסגרת של פעילות שתמנע את השוטטות ברחובות והרביצה בגנים הציבוריים. כיף מאוד, אנשים באים, שמחים, חוזרים הביתה מאושרים, הולכים לישון, קמים בבוקר שמחים. כיף ממש, סוף סוף לצאת מהבית, לא סתם לשבת בחוץ. זה כיף, פה באים, מגיעים, יושבים חברים, לא עושים שטויות. היום האטרקציה הכי בולטת והכי נפוצה זה נושא של אלכוהול, של סמים, של שוטטות. אנחנו מנסים בעצם למנוע את זה בזה שאנחנו מציעים להם איזושהי אטרקציה מעניינת, חווייתית, מלמדת. לקראת השעות הקטנות של הערב מכבים את פנסי הרחוב ומתחילה מסיבת רחוב שקטה. בעיריית חדרה יודעים זוהי הנוסחה הנכונה איך להעסיק בני נוער בחופשה וכבר מתכננים את הקיץ הבא.